זוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום עמודים מם זין מם חט. היום נלמד על אותיות יוד וטט. אנחנו כבר רואים שאנחנו עוברים לאותיות שהן אותיות ששייכות מאלף עד יוד ליחידות, שמצד זה הן נקראות אותיות הבינה. אותיות הבינה הן אותיות יותר פנימיות. וברגע שאנחנו באים להתעסק עם אותיות כל כך פנימיות, כל כך שורשיות, אנחנו נפגוש גם בדברים שיותר קשורים לפנימיות האדם, ואנחנו תמיד נפחד מאותה פנימיות שעלולה להתקלקל. אני מזכיר שהסדר של ביאת האותיות, כאשר האות בא, האות היא חיסרון, כאשר היא באה לבורא יתברך ואומרת לו תברא בי את העולם, היא בעצם באה, חיסרון בא לאדם עצמו, להכרה הגבוהה שלו, ואומרת לו, החיסרון הזה הוא צריך להיות מה שבונה את האני שלך, שזה יוביל את האני שלך, זה יהיה היסוד שעליו אתה בונה את הכל. וכאשר האדם רוצה לבדוק, האם זה באמת חיסרון שהוא היסודי ביותר שלי? ואז איך הוא בודק? הוא נותן אור, מאיר את החיסרון הזה. זה נקרא מיין דוכין. כשמאירים את החיסרון, אז רואים הרבה גוונים שלו. רואים למה הוא יכול להתפשט, מה יכול לקרות איתו. ואז כשרואים את האפשרויות שבו, אז אפשר להקיש אם הוא ראוי או אינו ראוי. לכן עושים עליו ביקורת. מה זה ביקורת? ביקורת זה אומר שרואים את נקודת הפירוד של אותו פרט מהכלל, ואם עושים ביקורת בונה, רואים גם מה צורת החיבור שלו חזרה לכלל. זה הביקורת. סליחה לשאול. אז אם כך, כל עוד שבא, מאירים אותה, ואז רואים במה היא עלולה להתנתק מהכלל. אז נכנסה אות יוד, אמרה לפניו, לא קראנו למעלה, נכון? על התות יוד, אמרה כמה, ריבון אלמה, עוד למד בית. ניחה כמך למברי בי אלמה, דענה שירותה דשמה קדישה. ועוד לך למברי בי אלמה, אמר לה, די לך, דענת חקיק בי, ואנת רשים בי, וכל ראותה דילי בך, סליק, לטענת יאות, להתאקרה מן שמי. עוד למד בית הסולם, נכנסה אות יוד, אמרה לפניו, ריבון העולם, טוב לפניך לברוא בי את העולם. למה? כי אני התחלת השם הקדוש, ויפה לך לברוא בי את העולם. אם אני ההתחלה, ההתחלה היא הכלל. היוד היא הכלל של שם הוויה, והיא כוללת את הכל. אז אומרת לו, אני כוללת את הכל, אני יוד. כל האותיות בנויות מיוד. יוד זה הנקודה הראשונה. אין דבר שלא בנוי מהנקודה הראשונה. אמר לה, די לך שאת חקוקה בי, ואת רשומה בי, וכל חפצי בך, עלי, לא יפה לך להיות נעקרת משמי. מה הוא אומר לה? היוד מייצגת את שם הוויה. אומר לה, את בבחינת אני הוויה לא שניתי, אסור לך להשתנות. אם את תשתני, אם אני יוציא אותך, ויברא בך את העולם, אז את עלולה להשתנות. כי אם תרד לעולם שנוהג בו, קלקול ותיקון, אני יכול לעשות קו עקום, קו ישר, אבל אם אני אוותר על הנקודה, ואת הנקודה אני אעשה לא בסדר, דיינו למשל אני יכול למחוק אותה, או שאני יכול לקלקל אותה. אם אני מקלקל את רעיון הנקודה, שמה אומר רעיון הנקודה? מציאות. הרעיון של הנקודה, בריאה שיש מאין. אם את זה אני אקלקל, את הנקודה הזאת, אז שום דבר לא יהיה בעולם. הרי אני חייב לתת משהו בנוסף אלייך, שאם יקלקלו תמיד יחזרו לנקודה, לאקסיומה הראשונית הזאת. היא תפגום בנקודת המשענת האמונית הבסיסית ביותר של קיום האדם ושכלולו. צריך שאדם יוכל גם להתקיים וגם להשתכלל. אם אני אברא בך, לא יהיה קיום ושכלול. ולמה לברוא את העולם עם קלקול ותיקון? כי צריך לתת מקום לשותפות עם הבורא. ולכן אני לא יכול לברוא בך את העולם, כיוון שבימי העולם נוהג קלקול ותיקון.
זה שונה ממה שנלמד בהמשך, נקודת האמונה הראשונה. שצריך לומר שהנקודה הזאת של היוד אומרת הכלל הראשון. הכלל הראשון שהיא היוד, שכוללת את כל השלמות שיש, שממנה מתפשט שם הוויה, שהוא השם השלם. אומר לה, את יודעת, השם הוויה לא נקרא כשם שהוא נכתב, הוא נקרא אדנות. למה הוא נקרא אדנות? כי הוא לא יכול לבוא לידי ביטוי שלם בזמן תיקון. ואת רוצה שאני יוציא אותך החוצה, יפגמו בך, ואז לא יימצא שם הוויה בעולם. ואפשר להגיד יותר מזה, שם הוויה הוא שם של רחמים, והעולם יש בו גם דין. אם אני אקח את היוד וישים אותה בעולם, אז לכאורה היא עלולה ליפול לתוך מציאות הדין, ואז תרצי לחזור לרחמים, לא יהיה רחמים. אבל אני הבעיה לא שניתי, אני חייב לשמור את מידת הרחמים שלמה, שהיא, היוד מתחילה את שם הרחמים של יוד קי וב קי, ואז כשיהיה דינים בעולם, שבהם אני מנהיג את העולם באדנות, בשם אדנה, אז יכול להיות שהאדנות תהיה פנימית וחיצונית, מתקדמת, נסוגה, פעם כן, פעם לא, תלוי בהתקדמות בני אדם. אבל אני אשמור ככה על השם שלי בהוויה, ואם אני אקח אותך את היוד, ואותך אני אתן לשליטה של העולם, אז לא תהיה אפשרות שאני אשמור על שם הוויה שלם. לכן, אומר לה, די לך שאת חקוקה בי, ואת רשומה בי בשלמות של שם הוויה, וכל חפצי בך, עלי לא יפה לך להיות נעקרת משמי, כי אם אתה אקרים משמי, כל שמי יתמוטט, ואם שמי יתמוטט, ודאי לא יהיה עולם. אלת אותת, אמרה כמי, ריבון אלמה, אני חכמך למברי בי אלמה, דאנט בי התקראת טוב וישר. אמר לה, לא יברי בך אלמה. דאה, תובך סתים בגבך, וצפון בגבך. הדעוד הכתיב, מרב תובך אשר צפנת ליראיך. הועיל וגניס בגבך, לד בחולקה לאלמדה. דענה, באי למברי. אלא באלמדה אתה. ותו, דעל זה תובך, גניס בגבך. התבאון תרדך הלאה. הדעוד הכתיב, תבוא בארץ שעריה, ותו, חטא לקבלך. וכעד, תתחברון כחדה. החטאת, שזה חטא. ועל דעת ונלן לא רשימין בשבטין קדישין, מיד נפקת מקווה. אות למד גימל, הסולם. אותת מספירת יסוד הבינה. נכנסה אותת אמרה לפניו, ריבון העולם, טוב לפניך לברוא בי את העולם. למה? מה הטענה שלה? כי בי אתה נקרא טוב וישר. אמר לה, לא אברא בך את העולם. למה? כי תובך סתום בתוכך וגנוז בתוכך. אז תוציא אותו החוצה. לא טוב להוציא את הטוב החוצה? מה, הטוב צריך להיות בפנים? אומר לה, תדעי לך, יש עבודה של האדם שהיא חייבת להיות פנימית בתוך האדם בלי שהוא מגלה אותה לאף אחד. אם האדם לא עובד בפנימיותו בלי התגלות החוצה, הוא לא עובד באמת בפנים. בשקט שבין המילים יש את הדבר העמוק ביותר והנקי ביותר מבלי שיצטרכו להראות אותה לאחרים. כשצריכים להראות אותה לאחרים, אז מחפשים כבוד. וכל מה צריכים להראות לאחר, אז רוצים כבוד מאחר. ואם רוצים כבוד, אז פוגמים בטוב הפנימי הזה. אז אני לא יכול להוציא את הטוב הזה החוצה. הטוב צפון, רב טובך אשר צפנת ליראיך. מי שהולך בעירת הרוממות יודע להשפיל עצמו, ויודע שהבורא הוא גדול, אז יכול לעבוד בפנימיות. אבל אם כל הגאוותנים ירצו את הטוב, ואז הטוב אני יוציא אותו החוצה, אז יחמסו אותו. וכיוון שהטוב גנוז בתוכך, הרי אין בו חלק לעולם הזה. ברצון לקבל, רק ברצון להשפיע. אז היא אומרת לו, יופי, אז הטוב הזה הוא טוב, אז אל תעשה חיצוניות, לא צריך חיצוניות. אז אם הטוב הזה הוא כל כך טוב, והטוב הזה הוא כזה דבר נפלא, אז אל תשים אותו בפנים, תשים אותו בחוץ. אלו שלא יהיה בחוץ. הוא אומר לה, אבל אם לא יהיה חוץ, לא יהיה עולם הזה. כל העולם הזה שהוא הרצון לקבל הוא חוץ, והרצון להשפיע הוא בפנים, ואז הרצון להשפיע והרצון לקבל צריכים להיות יחד. אי אפשר שיהיה רק רצון להשפיע, שזה רק צד הבורא.
אז יהיה רק טוב בעולם, בלי הרע, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת תבלין. אני צריך את מה שנקרא היום רע בעולם, את הרצון לקבל את העולם הזה. שאני רוצה, אז את תשלטי רק בעולם הבא. ואם אני בונה את כל העולם על התת, אז יהיה רק עולם הבא, לא יהיה העולם הזה. וצריך את העולם הזה. בשביל מה? הרי זה עולם חולף. מדובר על העולם הזה שהוא הרצון לקבל. ואם לא יהיה רצון לקבל, לא יהיה בריאה. משום שתובך גנוז בתוכך, התבאו שערי ההיכל. זה שכתוב, תבואו בארץ שעריה. לא יהיה פתח שם השערים להגיע לקדושה. ועוד, עוד תירוץ הוא נותן לה, כי החטא כן נגדך. כשתתחברנה יחד, את והחטא, שחטא זה מבחינת הוד, תהיינה חטא וטט, דהיינו חטא, שזה חטאים. ועל כן לא נרשמו אותיות אלו בשבטים. הקדושים מיד יצא לפניו. אמר לה, תדעי לך, כל הצדיק שקיים בעולם, שכתוב צדיק כי טוב, כל הצדיקות שלו, בגלל שהטוב נמצא בתוכו. אבל אם הטוב היה מבחוץ, היו חומסים אותו. ואיך אנחנו יודעים להבדיל בצדיק? שיש לו טוב פנימי. כי הצדיק היא יסוד דזעיר אנפין, והתת היא יסוד דבינה, והבינה היא פנימיות דזעיר אנפין, ולכן הטוב של הצדיק נמצא בפנימיותו. וזה מה שמגלה את הצדיק, הטוב הפנימי הזה שלו. לא רק המעשה החיצוני. ואם אני יוציא אותך החוצה, אז כבר לא יהיו צדיקים פנימיים כאלו. ולכן את חייבת להישאר בפנים. חד ותת גימטריה טוב. אבל החד ותת הללו יכולים להיות או תת חד או חד תת. אם החד קודמת לתת, אז זה חד. אם התת קודמת לחד, אז זה יהיה טוב. לכן אתה צריך לראות. את צריכה לראות, אומר לה, לא תת. אם אני מוצא אותך החוצה, החד עלולה לפגום בך. כי החד הפתח שלה למטה, את הפתח שלך למעלה, אבל אם היא תהיה קודמת לך, אז היא עלולה לפגור. לכן אדם צריך לדעת שהטוב שלו חייב להישאר בפנימיותו, והוא לא יכול לבנות על הטוב את כל עולמו, צריך גם את הנקודה החיצונית. הוא טוב שהוא יהיה טוב, אבל הוא אומר לה, את האור הזה אני צריך לגנוז לצדיקים, כדי, וזו נקודה חשובה מאוד, הטוב הזה נמצא בפנימיות כדי שתתייגע כדי להשיג אותו. ואז אני אבדוק. אם אתה מוכן להתייגע כדי להשיג אותו, אז הוא יהיה חשוב לך. אבל אם אתה תשיג את הטוב והוא לא יהיה חשוב לך, כי הוא ימצא בחול כמו חול, אז כשתגיע אליו, לא יהיה לך שום השתוקקות אליו. ולכן הקדוש ברוך הוא עשה סדר מיוחד, שהטוב צפון בפנים, ואנחנו צריכים להתאמץ כדי להשיג אותו. ובמקום הרדוד, הרדוד לא נמצא הטוב. וכל מי שמחפש את הטוב ברדידות, הוא רוצה שיהיה לו קל ללמוד, קל לעשות, קל ויפה מבחוץ, זה נקרא קליפה, קל ויפה. וכל מי שלא מבין שגם לימוד וגם מעשה חייב להיות עם הרבה יגיעה, הוא לא מבין את הרעיון שהטוב הוא רק בפנים. יש קליפה מיוחדת שאומרת לאדם, כדאי לך להשיג את הדברים מלמעלה, ברדידות. היא אומרת לאדם, אם הדבר, אם הלימוד הוא קל ואתה מבין מהר, זה טוב. וזה הפוך. דברים שאתה לא מתאמץ מאוד כדי להבין אותם, ואתה לא נותן יגיעה גדולה כדי להבין, אתה לא באמת מגיע לשורש הדברים. ויש בני אדם שרוצים ללמוד רק בקיאות, רק מלמעלה, ולא חודרים פנימה. הארי הקדוש שאל אותו רבי חיים ויטל, איך אתה הגעת לכזאת גדולה? גם אנחנו למדנו. אומר לו, תדע לך, אני התייגעתי יותר מכם. זו הייתה התשובה. לא אני חכם יותר מכם, לא היו לי זכות אבות, לא סבא שלי היה לו משרה חשובה, לא. זכות, מה הזכות שלו? זכות ההגיעה. הוא אומר, הייתי לוקח
זוהר הקדוש למדתי עם אליהו הנביא, לפעמים 5 ימים מאמר אחד, עד שלא הייתי מבין אותו, לא הייתי עוזב אותו. אנשים, 2 דקות מסתכלים, טוב, לא הבנתי, לא מבין את הזוהר. וזה קליפת הרדידות, הכי יפה לשמוע סיפורים. סיפור, נקלט מהר, נגמר מהר, גם במוזיקה או במוזיקה קליטה, נגמר, טיק, טק, שומעים, 2 תווים, 3 תווים, זה מספיק, העיקר שיהיה קליט. אוכל, העיקר שיהיה טעים. מה זה משנה מה יש בפנים? פעם היה זיפ של תפוזים, מערבבים, נהיה טעם של תפוזים. מה זה משנה מה יש בפנים? יש תפוז, אין תפוז. העיקר טעים מבחוץ. הכל השאירו לחיצוניות. זה לא משנה כבר מה יש בפנים. יפה מבחוץ זה מספיק. אבל זאת לא הדרך הנכונה. כי מה שיפה מבחוץ, הוא מסתיר הרבה פעמים דברים שלא נותנים לך לחדור פנימה. לפעמים עושים את החוץ מכוער וקצת קשה. אבל אם תחדור פנימה, אז תראה מה האמת. ולכן אדם צריך לצלול למים עמוקים כדי להגיע לדברים האמיתיים. ולא לפחד מעומק. שרק במעמקים אפשר להגיע לאמת. וזה אומר לה, אם אני יוצא אותך החוצה, ואני לא אמשיך את הסדר הזה, שמהמעמקים אנחנו מוצאים את הטוב, אז לא יברא העולם. לכן זו תכונה מצוינת. אבל אפשר לברוא בה את העולם, כי אפשר להוציא אותה החוצה, כלומר אני לא אעשה כזה סדר. אז תדעו לכם, אין כזה סדר, שאם אתה רוצה להשיג ברדידות, אתה תשיג משהו. לא משיגים ברדידות. משיגים רק בעומק וביגיע. אז למדנו פה 2 אותיות היום, את האות י' ואת האות ת'. היוד, היות והיא הכלל, שאסור להוציא אותה החוצה, שמה היא תיפגם. והאות ת', שהיא מחייבת יגיעה, לכן שם את הטוב בפנים כדי שנתייגע כדי להשיג. שתי הבחינות האלה אי אפשר לברוא בהם את העולם, אי אפשר לברוא בהם את העני של האדם, כי הן יכולות להיות נתונות לפגיעה. צריכים לשמור את הכלל, צריכים לשמור את הטוב בפנים, ולא לחשוב שאפשר להשיג אותו רק במעשה חיצוני, או רק בלימוד חיצוני, או רק בבגד חיצוני, או רק בטעם חיצוני. חייב תמיד להסתכל על הנקודה הפנימית ולחדור אליה, כי שם נמצא האמת והטוב. עד כאן היום, תודה רבה.